האם שאלתם את עצמכם אי פעם מה היחס שלכם למקום הזה? אולי בכלל חשבתם שאין לכם מה להגיד בעניין, אלא שבשנים האחרונות, קבוצה שעד לא מזמן הייתה בשוליים, החליטה שיש לה מונופול על היחס של היהודים להר הבית ולחרם השריף. הם, אנשי תנועות המקדש, טוענים שיש אפליה בשוויון זכויות הפולחן ליהודים במקום. האם יש בסיס מאחורי הטענה שלהם? ומה הסיפור שהם לא מספרים לנו? בואו אחריי לסיור באחד המקומות הכי סבוכים בעולם. דבר ראשון, למי המקום הזה מקודש? לפי המסורת היהודית, פה מצויה אבן השתייה ממנה נברא העולם. זה המקום בו התרחשה עקדת יצחק, וכאן נבנו בתי המקדש. עד היום, יהודים בכל מקום בעולם נושאים את פניהם לכאן בשעת התפילה. לפי המסורת המוסלמית, ההר היה כיוון התפילה בעבור חסידי מוחמד לפני שהחלו להתפלל למכה, ולכן ירושלים מכונה בערבית גם אולה אל קיבליתן. מסופר שהנביא מוחמד ערך מסע לילי לירושלים על גבי סוס מחונף. התפלל ועלה השמיימה. מוסלמים מציינים את האירוע הזה בחג לילת אל מיעראז'. למרות הקדושה, לאורך ההיסטוריה, ההר היה במה למאבקים בין דתיים, ובמקום לחבר בין מאמינים, הוא הפריד ביניהם. האם זה חייב להיות כך? ההסדר הנהוג היום על ההר מכונה הסטטוס קוו. כדי להבין איך הוא התפתח, צריך לחזור שנים אחורה. החל מהמאה השנייה לספירה, נאסר על היהודים להיכנס לירושלים, וכמובן גם להר הבית. במאה השביעית לספירה, כשהמוסלמים כבשו את ירושלים, הם התירו ליהודים לשוב לגור בעיר, אך אסרו הלא מוסלמים לעלות על ההר, עליו בנו מסגד. מאז, ובמשך 1,300 שנים, זהו אתר פולחן מוסלמי. המתחם, שנקרא אל-חרם השריף, התפתח וכולל את מסגד אל-אקצא, בתי ספר, מוזיאון, וכמובן, כיפת הסלע, שאחד המבנים המוסלמים העתיקים בעולם. רק בשנת 1885 הותר לאורחים מכובדים שאינם מוסלמים לבקר בהר, ונוצרת לראשונה הבחנה בין זכויות הפולחן לזכויות הביקור. הבחנה שקיימת עד היום. עם כיבוש מזרח ירושלים ב-67, הכירה ממשלת ישראל בסטטוס קוו, או בעברית המצב הקיים, כנועל המחייב במקום. על פי הסטטוס קוו, 1. כל מתחם הר הבית הוא בניהול הוואקף המוסלמי, בחסות ממשלת ירדן. 2. רק מוסלמים רשאים לערוך במקום תפילות וטקסים. 3. לא מוסלמים רשאים לבקר בלבד. הסדר זה התקבל כמדיניות רשמית מאז 67, וכל ממשלות ישראל מחויבות לו. האם בכך הודרו היהודים פעם נוספת מן המקום הקדוש? לא בדיוק. הכותל המערבי הוא המקום אליו יהודים עלו לרגל בכל הזמנים. חז"ל קבעו כי מעולם לא זזה שכינה מן הכותל המערבי, ויחסו לו קדושה מיוחדת בשל קרבתו לקודש הקודשים. עד כמה חשוב ומרכזי הכותל המערבי? עד כדי כך שעוד במהלך המלחמה בשנת 67, ממשלת ישראל הרסה את שכונת המוגרבים המוסלמית ופינתה את כל יושביה. על חורבות השכונה הוקמה רחבת הכותל. במילים אחרות, ממשלת ישראל קיבלה את חלוקת מתחמי הפולחן בין יהודים ומוסלמים שהייתה נהוגה שנים רבות. ההר בניהול מוסלמי והכותל וכל הרחבה שסביבו ליהודים. מהלך זה נתמך על ידי הרוב המוחלט של העם היהודי, כולל הרבנות הראשית והממסד הדתי והחרדי, שכן ישנן מגבלות הלכתיות סביב העלייה להר הבית. הסטטוס קוו הוא מערכת עדינה. השמירה עליו היא חלק חשוב ביחסים בין יהודים ומוסלמים, בין ישראלים ופלסטינים אשר חיים תחת כיבוש, ובין ישראל ומדינות ערב, ובייחוד ירדן, שמעמדה המיוחד בהר הוכר גם בהסכם השלום משנת 94. אפילו הממשלה הנוכחית, שאין קיצונית ממנה ביחס להר הבית, התחייבה על שמירה על הסטטוס קוו, בקווי היסוד שלה, בהתחייבות שפורסמה מוועידת עקבה, ולאחרונה גם בשיחות שהתקיימו בשארם א-שייח. אז מה בעצם הבעיה? בעשורים האחרונים, הסטטוס קוו נשחק והמתח עלה. בסוף שנות ה-90, בתחילת ה-2000, היו מספר עימותים קשים סביב הר הבית. אבל השינוי הגדול החל אחרי ההתנתקות. מאז, פעילי המקדש לוחצים על הרבנים להתיר הלכתית את העלייה להר הבית. קוראים לציבור להגיע בהמוניו ודורשים מן הממשלה והמשטרה להתיר את פולחן היהודים בהר. הם הצליחו לשכנע ח"כים, שרים ורבנים להצטרף אליהם, לגייס תמיכה ציבורית ולפעול מתוך הכנסת לשינוי הסטטוס קוו. אם ב-2009 נמנו כ-5,000 ביקורים של יהודים במתחם המקודש, ב-2021 היו כבר כמעט 50,000 ביקורים של יהודים במתחם. כלפי חוץ, פעילי המקדש מדברים על זכות תפילה.
אבל בחוגים פנימיים הם פורסים תורת שלבים מלאה, שתכליתה הרס המסגדים, הקרבת קורבנות ובניית מקדש. מסגד אל-אקצא הוא נדבך מרכזי בזהות המזרח ירושלמית והפלסטינית בכלל, ולכן כל ניסיון לפגוע באוטונומיה המוסלמית על ההר נתקל בהתנגדות קשה, לא רק בירושלים, ואפילו לא רק על ידי מוסלמים. הפלסטינים רואים שמדינת ישראל מממנת חלק מארגוני המקדש. הם רואים שהמשטרה, שפעם הייתה מונעת תפילות יהודים, לא רק מאפשרת פולחן יהודי, אלא מתאמת עמדות ועובדת בצמוד עם פעילי המקדש, שלא לדבר על שרים בממשלה שמגיעים להר וקוראים להצטרף אליהם. ומנגד, בשנים האחרונות היו לא מעט פעמים שבהם ישראל סגרה את הכניסה להר בפני חלק ניכר מהציבור המוסלמי. מדינת ישראל מפרה את שני חלקי הסטטוס קוו, לא מאפשרת פולחן מוסלמי על ההר כסדרו, ומאפשרת פולחן יהודי. את התוצאות של הפרות הסטטוס קוו כבר ראינו. במשך רוב שנות הסטטוס קוו הייתה יציבות בהר. יותר מזה, המשטרה יודעת להתמודד עם מחאה מוסלמית בצורה לא אלימה, וזה מה שהיא עשתה במשך שנים. אבל בעקבות לחץ של פעילי תנועות המקדש, המשטרה משתמשת באלימות חריפה נגד מאמינים. ב-2021, העימותים בין התושבים הפלסטינים בעיר למשטרה במהלך הרמדאן היו בין הגורמים שהובילו למלחמה בעזה ולשטף האלימות בכל הארץ. או בתרגום לשפת פעילי בית המקדש, הכל מתנהל על פי התוכנית. אוקיי. ובכל זאת, מה הבעיה שכמה יהודים יקיימו מניין? בואו נפרק את זה. תפילת יהודים בהר הבית סותרת את עיקרון הסטטוס קוו, אליו התחייבו כל ממשלות ישראל. עיקרון על פיו למוסלמים יש בלעדיות על ההר כמקום פולחן, וליהודים יש בלעדיות על הכותל. בעוד פעילי המקדש מבקשים הגנה על שוויון בזכויות הפולחן, מטעמים ליברליים כביכול, הם בעצם מקדמים תוכנית להריסת המסגדים וגירוש המוסלמים מההר. וכל עימות אלים מקרב אותם למטרה. ובנוסף, פעילי הר הבית מדברים על שוויון. הפלסטינים חיים במציאות של כיבוש וחוסר שוויון מוחלט. ואי אפשר להפריד בין שאלת הר הבית אל חרם השריף משאר סוגיות הסכסוך הישראלי-פלסטיני. במקום הפגנות כוח שמגבירות את החיכוך והאלימות, על ישראל כריבון להפגין אחריות שפירושה לכבד הבנות והתחייבויות ולהגן על זכויות המיעוט. תנועות המקדש רוצות לנכס את התפיסה היהודית-ישראלית כלפי הר הבית. אולם המסורת היהודית הכירה במתח בין קדושה לריבונות וכוח. הזרמים המרכזיים ביהדות רואים באיפוק ולא במימוש הבעלות את הביטוי הראוי לחשובתו ולקדושתו של ההר. כ10 מיליון יהודים המגיעים בכל שנה אל הכותל המערבי, לעומת עשרות האלפים הבודדים שמבקרים בהר הבית, מעידים על כך. אז איך עוצרים את ההידרדרות הזאת? קודם כל, על הממשלה לממש את המדיניות שלה, ולכבד את הסטטוס קוו. יש לחדש את ההידברות עם נציגי הוואק ועם ממשלת ירדן, ועם כל גורם שיכול לגרום להרגעת האזור. יש לעודד הידברות ודיאלוג בין דתי ברוח חז"ל. גדול השלום ושנואה המחלוקת. עיר שיש בה מחלוקת, סופה להיחרב. בית שיש בו מחלוקת, סופו להיחרב. הלוואי ונתברך כולנו בשלום.